חברים, ביום ראשון, בשעה ארבע, נהיה שוב כולנו בהפגנה בבית ליד מול המנגנון הסדומאי הזה שהפך טוב לרע ורע לטוב והתייצב עם מחבלי הנוח'בה נגד חיילי צה"ל והשפיל את מדינת ישראל ואת העם היהודי כולו בעולם אנחנו הולכים להיות שם ביום ראשון, בשעה ארבע, בהפגנה אדירה מול כל המנגנון הזה, הפגנה נגד עלילת דרייפוס, עלילת דרייפוס של הפצ"רית וכל הכוחות שמאחוריה נגד חיילי צה"ל. הכל מתפורר להם, כל השקר המתועב הזה שהם העלילו ורקמו ותפרו פה לחיילים שלנו הולך, הולך ומתבהר. הם ינסו לרדת מזה באיזושהי צורה של uh, הפחתת האישומים ולך תדע מה, אנחנו לא נעזוב אותם אנחנו נדרוש את חקירת הפצ"רית אנחנו נהפוך את הקערה על פיה אנחנו נהפוך מנאשמים באונס למה אשימים בתופרי עלילת דרייפוס נגד חיילי צה"ל, מדינת ישראל והעם היהודי כולו אנחנו נהיה שם ביום ראשון בשעה ארבע בואו בהמוניכם